אז אנחנו בסייעת דשמיא רוצים לדבר קצת על חודש אלול. מה הדברים המיוחדים שאנחנו יודעים מהאריזה על חודש אלול? אז קודם כל, כן, יש שיפוצים, צריך לעשות תיקונים. חלק מהעניין פה באלול לעשות תיקונים. אז זה חלק מהתיקון פה. בכל אופן, אתה יכול לקחת מהבקבוקים שם למעלה. זה מים לשעת חירום. בכל אופן, אז קודם כל, דיברנו בשבוע שעבר, קראנו גם מכן בשער גלגולים ביום חמישי, שהאריזל אמר למערכו בערב ראש חודש אלול ללכת לעשות השתתחות על הציון של הבית. כן? אנחנו רואים שיש פה איזשהו משהו שכבר מתגלה בערב ראש חודש אלול. אחר כך יש את הראש חודש עצמו, שזה צריך, קצת דיברנו על זה גם כן שבוע שעבר, מה זה המשמעות של ראש חודש. ואחרי ראש חודש אז יש יומיים שהם יומיים מיוחדים, שבהם האריזל אמר למערכו שהוא צריך לעשות תענית במשך יומיים, 48 שעות לא לאכול. ואם זה לא מספיק, אז גם כן כל שעה צריך לכוון ייחוד. כן, אז זה הרבה עבודה, הרבה עבודה. למעשה זה יש כאלה שמכוונים את זה בדרך של כל רבע שעה. בכל אופן, יומיים שיש בהם הרבה עבודה, כן? גם מי שמתענה, אז בכלל זה יותר קשה מבחינה מסוימת. בכל אופן, מי שיכול שיכוון גם עליי. יומיים. כן, תענית של יומיים, זה לא פשוט, אבל יש כאלה שעושים את זה. יש כאלה שעושים את זה. לא בשביל אשכנזים. גם אשכנזים יש כאלה שעושים את זה. בכל אופן, שמענו מכמה מקובלים שאפשר לעשות את הכוונות של האיחוד הזה גם שלא מתענים. לכאורה, לפי שער הקודש זה ביחד, התענית והאיחוד, אבל פשוט אפשר גם לכוון את זה אפילו שלא מתענים. אז בעצם האיחוד הזה של חודש אלול זה הכנה למשך השנה. כן? של כל החודשים. הכוונה של הצירופים של כל החודשים. וזה דרך אגב כל העניין הזה שיש בראש חודש שמכוונים את הצירוף של החודש. אז מאיפה הצירופים האלה? כל הסידורים. פעם שאלתי את הרב מונגשן את זה, שהוא בא לשיעור של הרב אביחי. הרב אביחי לא היה, אז דיברתי איתו על זה, שאלתי אותו מאיפה זה. התחילו לחפש שם הרב, איך קוראים לרב שמואל ארנפלד, היה שם איתו. התחילו לחפש שם באוצר החוכמה. אז היה תשובה אחת שזה היה ספר הגלגולים, שזה לא שער הגלגולים, יש ספר הגלגולים שיש שם קצת דברים אחרים משער הגלגולים, אז שם יש איזו הקדמה בסוף הספר שיש שם הצירופים של החודשים. אז בדקנו את זה וראינו שזה לא מתאים, זה לא משם הצירופים. אז בסוף המסקנה הייתה שכנראה זה מהאיחוד הזה של ראש חודש אלול, שמשם לומדים את הסדר של הצירופים של החודשים. בכל אופן, זה לא פשוט, זה לא פשוט. עכשיו, כל הצירופים שיש באיחוד הזה, זה צירופים של הוויה ואקיה והשילוב שלהם. כן? יש הוויה ואקיה והשילוב שלהם. והצירופים משתנים לפי, כן, כל חודש יש משהו אחר. אז גם מילה, כל הסדר של אותו זמן, כל הצירופים הם משתנים, וגם הייחודים משתנים לפי הצירופים. בכל אופן, יש לך 12 צירופים אותם. כאילו יש לך 12... נכון. אז זה 12, אבל זה יוצא 48. כי יש לך 12 כפול 4. למה כפול 4? יש לך הוויה אקיה וצירוף של הוויה אקיה ביחד. זה 3. יש לך שני צירופים של הוויה ואקיה. איך יכול להיות? רגע, נכון. רגע, הוויה ואקיה זה 8, אז צריך להיות יותר. לא, 12 כפול 4, 48, לא? לא, אבל השילוב של הוויה אקיה, אז יכולים להיות לך יותר צירופים. כל פעם שאתה מוסיף עוד. יש לך 24, יש לך 12 צירופים של הוויה, 12 צירופים של אקיה. נכון. אז זה 12 ועוד 12, ואז יש לך את הייחוד של הוויה ואקיה, פנימי וחיצון. אז זה 12 ייחודים כאלה, 12 ייחודים כאלה. אז זה 48. קיצר, זה 48 שעות, כל שעה צריך לכוון שם איחוד, שאלה לגבי זמנים כאלה שאתה הולך לישון, שאתה לא יכול לכוון וכו' וכו', אז מכוונים את זה לפני, על דעת מה שהולך להיות, ואחר כך כשמתי שאתה חוזר לכוון, אתה מכוון על העבר, על מה שהיה, בזמן שלא יכלת לכוון.
בכל אופן, אתם, כמו שאתם יודעים, רבי נחמן מברסלב יש לו על זה גם כן מאמר בליקוטי מוהר"ן, נותן בים דרך, נכון? תורה בליקוטי מוהר"ן, כן, כן. נכון, מליקוטי תפילה, אתה חושב? יש על זה תורה, אני חושב, כתורה אבא, אם אני לא טועה, של ליקוטי מוהר"ן. בכל אופן, מקובלני שהמטרה של האיחוד הזה זה להשיג השגה. בסדר? אז אנחנו קצת דיברנו בעבר על... השגה של מה? של תשובה? השגה רוחנית. שעושים את האיחוד הזה, אז זה... זה לא עניין של תשובה? יש שם משהו בכוח שלו, בסגולה שלו, של האיחוד הזה, שפותח את העניין הזה של ההשגה הרוחנית. ככה שמעתי. כל אחד כמובן מקבל לפי, בסופו של דבר, לפי הדרגה שלו, לפי ה... כן? מה? מה אני יכול להגיד לך? יש... כל אחד עושה מה שהוא יכול, וזוכה למה שהוא זוכה, מה שהשם נותן לו. בכל אופן, שורה תחתונה, שווה להסתכל בייחוד הזה, שזה מתחיל בעצם עוד מעט, כן, מהשקיעה, עכשיו, ימצא ראש חודש. כן. ומי שיכול, מי שיכול לכוון את זה לכל שעה ושעה, אז מה טוב ומנעים. זה נמצא בכל הסידורים שיש שם, תיקון חצות וייחודים. העניין זה לכוון את זה. אחד מהייחודים. יש שם, כן, זה צריך, כוונה שצריך לכוון אותה כל שעה, כן. בכל אופן, מה שאני יכול... עושים את זה כל יום פעם אחת? זה יותר טוב מכלום. כל אחד עושה מה שהוא יכול, זה מה שאמרתי. מי שיכול גם להתענות, גם יתענה. מי שלא יכול, יעשה כל שעה. מי שיכול... כל אחד עושה לפי מה שהוא יכול. אה, מתכוון הפעולה שלו פועלת כאילו 100% רק אם לכל שעה? אני לא יכול להגיד כזה דבר. אתה יכול לכוון אחורה, מה הבעיה? יש לזה משמעות בכל מקרה. אבל המשמעות העיקרית של זה, זה כשעושים את זה באופן מלא. שגם צמים וגם מכוונים את זה כל שעה. אבל זה כמובן שזה קשה מאוד, זה מסירות נפש גדולה מאוד, במשך יומיים. בסדר? כל אחד, אם מי שיכול, ברוך השם, כל הכבוד לו. מי שלא יכול, כל אחד מה שהוא יכול. בסדר, פשוט, זה באופן כללי, זה הגישה שלי בייחודים והתיקונים וכל הדברים האלה. בכל אופן, כל זה עניין אחד של הייחוד הזה, שנקרא הייחוד של ראש חודש אלול. מלבד זה, אז גם הריזל כתב שהעיקר של הייחוד החברתי זה בחודש אלול, 40 יום. שמראש חודש אלול עד יום כיפור. אז זה עוד נושא שכדאי להתבונן עליו וללמוד אותו, המבנה של החברתי, שזה מופיע בצחיים בשער חנפין. אם אני לא טועה, זה דף סמך וב, סמך דלד, לא בטוח שמה, באזור של הצחיים. שער ערך הנפין, אז שמה, אז, כן, אז, כל, אז מה זה באופן כללי חברתי? זה צינורות של שפע. כן? אז הזוהר הידר רבה מדבר על העניין הזה שהצינורות האלה של השפע הם נפתחים בראש חודש, בחודש אלול, והם, בעיקר של הפתיחה שלהם זה בעשרת ימי תשובה, כן? אנחנו יודעים שחודש אלול זה חודש הרחמים והסליחות וחודש התשובה. אז יוצא מזה שהעיקר הרחמים שנמשכים דרך הצינורות האלה של השפע זה ההתעוררות לתשובה. זה העיקר הרחמים, מה שאנחנו צריכים, כולם ישראל. אני לא ראיתי את זה, אתה יודע? מה לא ראית? את כל ה... אני לא זוכר שראיתי את זה בסידור של הקריאת שמונה מיטה. תראה, יש בניהו ששם אני יודע שזה מופיע, ויש עוד סידורים אחרים. אתה רואה שם... דווקא בבניהו שלום בן, דווקא זה הסידור שיש לי. הסידור שאני התרגלתי לכוון ממנו, זה הסידור הזה. מכיר את זה? זה ספר בנייהו נקרא. לא של הרב בנייהו, של התלמידים של הרב דוויק. אז פה, אחרי הייחודים, יש את הייחוד הזה. הנה. זה כאן. כן. יש לך שעה א', שעה ב', שעה ג', שעה ד'. אז זה אקיה, שילוב אקיה הוויה, הוויה, ואז הוויה אקיה. כן? ואז אחר כך שעה ה', שעה ו', שעה ז', שעה ח'. אז האקי יהיה בצירוף שונה, חיבור, הוויה, צירוף שונה, י' ק' ק' ו', והחיבור של הוויה אקי. מתי זה מתחיל אבל? זה מתחיל בשקיעה, הנה בוא נקרא פה.
די כאן, כאילו, רגע, בהשקעה זה האיחוד הראשון. בוא נראה איפה יש עוד ספרים כאלה. אצל הרב... טוב, אני אקרא לכם. מה? הרב בינג יש? אני מתאר לעצמי שגם הרב בינג עשה על זה משהו, אני לא יודע להגיד לך. נראה לי שאין את זה באף אחד מהסידורים. טוב, בעזרת השם. שנזכה להוציא את הסידור שלי של הייחודים והתפילות וכו', אז בלי נדר זה יהיה שם. בסדר, אז בואו נקרא לכם רגע, בסדר? מה שכתוב פה. ייחוד לראש חודש אלול. אין שער רוח הקודש דף מ"ד, ייחוד י"ז, וזה לשונו. מאחוז עלה, בראש חודש אלול שנת השאלה, אמר לי מורי ז"ל שיתענה שני ימים רצופים שחר ראש חודש עצמו של אלול, שעל ידי זה השיג איזו השגה. כן? אז לכאורה היה אפשר להבין שזה משהו שזה רק למאחור, רק באותה שנה. יש לזה מקום להגיד ככה. אבל אתה רואה שמנהג המקובלים לקחו את זה שזה שייך לכל מכוון ולכל שנה. כוונת התענית הוא כי בחודש אלול נפתחים י"ג תיקוני דיקנה דעתיקה ומיירים למטה באבא ואימא במקום המקיף דמוכין דלהון. בסדר, אז יש י"ג תיקוני דיקנה, כן, זה מושג שמוכר, והם מיירים לאבא ואימא. אז אבא ואימא הם, איפה הם נמצאים? דיברנו על זה שהם בתוך הזקן של עריך אלפין, נכון? הם בתוך י"ג תיקוני דיקנה. אז זה נקרא מקיף שלהם. זה נקרא מקיף שלהם. אתה רוצה לפתוח לו רגע? בתחילה תכוון דרך כללות, כי כל החודש אלול הוא סוד שם הוויה דסג, וכעד היהודין, שהוא גמרתי הקסה. תן לו להכניס את זה, תן לו להכניס את זה. תודה רבה, חיים, תודה רבה. It's supposed to go in there. It will fit there, it will fit there. ברוך השם. So this is the base. Okay, בעזרת השם will get also the top. תודה רבה, תזכה למצוות. תזכה למצוות. מה? ברוך השם, תודה רבה חיים. רגע. יש לך שם האוצרות? כן, בטח. התיק של החברותא שהיינו אמורים לסיים. מה זה, מה יש לכם שם? החברות, אני מביא את החברות של כל שבוע. אני מביא לה, אני אפילו לא רוצה זמן לקרוא את זה. כן, גם אני... זה עבודה של כל השבוע. זה עבודה, כן, זה עבודה. מי שבאמת, כן? אני מספיק, אני מה שאני מספיק לקרוא בשבת וזה. זה סדר לימוד ממש, כן. טוב, ברוך השם. אני איתם לכל מקום. ככה אני הייתי. ברוך השם, כל הכבוד. כל אחד עושה מה שהוא יכול, כמו שאמרנו. בכל אופן, אז כמו שאמרנו, יש פה עניין של פתיחה של י"ג תיקוני דיקנה, והם מאירים לאבא ואימא. כן, תחילה תכוון דרך כללות, כי כל החודש אלול הוא סוד שם הוויה דסג, וכיה דיודין, שם מגמרת היה קסה. ואנו מרזים בתיבת אלול. למה? כי שני אותיות אל מאלול הם ג' יודין וא' דסג. בסדר, אז יש לך אל ול. כן, אלול זה אל ול. אז האל זה י"ג, י"דין וא' של שם סג. בסדר? זה גמל יודין. גמל יודין ואלף של שם סג, כן? ובעל מאלול, זה גם כן, זה שם קל היוצא מקסה. דהיינו, שבקסה יש לך גם כן גמל יודין ואלף, כן? אבל במקום האלף יש לנו שם הוו. למה האלף מתחלף ולוו? כי האלף נעלמת בוו זה, לכן נקרא אלול, כי בכל החודש הזה ראוי לכוון בשמני שמות אלו. בסדר, אז פה יש פה איזה נקודה שקצת קשה להבין מה הוא רוצה להגיד בזה. א' מתחלפת בו' בגלל ש... לכן נקרא אלול, כי בכל חודש זה ראוי לכוון. טוב, אף פעם לא הצלחתי להבין את מה הוא בדיוק רוצה להגיד פה. בכל אופן... זאת אומרת שהיהודים נעלמו. כן. אז בגלל שזה נעלם, אז צריך לכוון בזה במשך חודש אלול. איך הוא אומר? כי בכל חודש הזה ראוי לכוון בשני שמות אלו. זאת אומרת, זה לא רק לשני היומים האלה, זה לכל חודש אלול.
כן? שני שמות של סג וקסה, זה משהו שקשור לכל חודש שלו. וזה גימטריה דרך, נכון? נותן בים דרך. וזה סוד הנותן בים דרך, כי מלד בים הוא שם בן. כן? גימטריה של בים זה בן, נכון? ובית שמות אלו עולים בגימטריה דרך, שמאירים בשם בן זה. אז צריך לכוון סג, קסה, שמאירים לבן. בדרך זה נפתח כל חודש אלול. ואחרי זה צריך לכוון אחר כך בשני שמים הראשונים כנזל, בעניין הזה, בסדר, אז יש כוונה לכל, ראש, לכל חודש אלול. קסה זה ביודי? כן. זאת אומרת, זה כוונה לכל חודש אלול, ואחר כך יש את הפרטים של השני הימים שאחרי ראש חודש. והוא כי יש בשני הימים אלה הם חץ שעות, והם סוד, הוויה היקש, הם מגימטריה מח עם הכולל. כן? חיבור של הוויה היקש זה ממזיין. אז זה ממוו עם הכולל. סליחה, ממזיין שזה ממחת עם הכולל. ממזיין עם הכולל זה ממחת. הנה בסוף יום א', תכוון שכבר נשלם חצי דרך הנזכר שהוא בגימטריה יבוק, וזה סוד, ראשית תיבות, יענך השם ביום צרה. בסוף יום שני תכוון בשני פעמים יבוק שהם דרך. וואו. בסדר? אז עברו 24 שעות, אתה מכוון יבוק. אחרי שנגמר כל ה-48 שעות, אתה מכוון דרך. שזה הסג, סג קסה. טוב, עד כאן זה בסדר? אפשר להמשיך או שזה כבר יותר מדי בשבילכם? אני כותב הוראות. מה? אני כותב הוראות. בסדר. עוד כוונה שנית, פרטית, בשני ימים אלו, שתצרף תחילה י' ב' צירופים של הוויה וי' ב' צירופים של אקיה, ובית שניהם כף ד', אבל הם עולים אל מ' ח' כנגד מ' ח' שעות שבשני ימים אלו, כמו שנבהר. בסדר? אז עוד פעם. יש י' ג' י' ב' צירופים של הוויה, י' ב' צירופים של אקיה, אז זה כף ד', אבל הכף ד' האלה הופכים להיות ממחד. איך הופך להיות ממחד? דקי אלו י"ב צירופים של אקי ושל הוויה, הם נחלקים י"ב חודשי השנה מניסן עד אדר כסדרם. בסדר? אז אנחנו מכוונים באלול, אבל הסדר של החודשים זה נשאר מניסן, נכון? ניסן זה ראש חודש לחודשים. ראש השנה לחודשים. לכן בכל עד ועד שאתה מכוון צירופי אקי או הוויה, כנזל, צריך שתכוון בצירוף השישי של אקי ושל הוויה. הצירוף השישי? מה זה הצירוף השישי? אנחנו עוד מעט נראה מה זה הצירוף השישי. זו שאלה מה הסדר של החילוף. אז זה לא כל כך, זה לא כל כך פשוט מה זה הצירוף השישי. אתה צודק. אבל נראה מה שכתוב בסידור. בכל אופן. הרגע, אתה מתחיל מניסן, אז הניסן הוא שישי. הניסן זה האחד, זה הראשון. זה היו כי ווקי. זה היו כי ווקי המסודר? זה היה כסדרו. זה ניסן. אז זה תשרי, שישי. זה אלול, שישי. ניסן, אייר, כן, ניסן, אייר, סיוון, תמוז, אלול, כן, נכון, בסדר? גם דע כי כל צירוף של אקי יהיה מנוקד בסגול, וכל צירוף שם הוויה יהיה מנוקד בחירי, כמצוין לעיל. כן, הסגול אנחנו יודעים שזה חסד. בחירי אנחנו יודעים שזה גבורה. אז יש פה עניין, אתה רוצה לפתוח שוב? לא, חירי זה נצח. יש פה עניין של חיבור של החסד והנצח. כן? כל הכבוד. חיים. You are the man. תודה רבה. You haven't gotten your price yet, so. בעזרת השם, בעזרת השם. Why many in Dela? תודה רבה. Okay, there's your table. ברוך השם. Envisioned this table here a long time, and now it happened. Thank you, thank you. תודה רבה, נזכה למצוות. גם דקי כאשר אתה מתחיל בכוונת צירוף אקי וכולל בתוכו שם הוויה, אין הכוונה, תעזוב, תעזוב את זה עכשיו, אין הכוונה שזה נשמה לזה, אלא שזה בסוד אור פנימי וזה בסוד אור מקיף. בסדר? אז אנחנו יודעים, דיברנו על זה גם כן לגבי הכוונה של בשאר השמות, שכל השמות שמופיעים בסידור, שתמיד יש אקי הוויה, אז תמיד אקי זה המקיף והוויה זה אור פנימי, נכון? אז גם פה אנחנו אומרים משהו כזה. כן. אבל הוא אומר לא.
אין הכוונה שזה נשמה לזה, אלא שזה באור פנימי וזה בסוד אור מקיף. כן? אז זה לא נשמה לזה, זה לא אחד פנימי ואחד חיצון, אלא אחד אור פנימי ואחד אור מקיף. זאת אומרת, שניהם אורות. כן? בוא נגיד את זה במונחים שאנחנו רגילים לדבר עליהם. יש לנו נען החי, אז הנרן זה פנימי והחיה והיחידה זה מקיפים. אבל שניהם זה אורות שהם בתוך, שהם, זה לא כלי, זה לא הכלי. אתה לא יכול להגיד שאחד זה הכלי ואחד זה האור. החיריק אבל זה אומץ, אמרת שזה גבורה. חיריק זה נצח. זה נצח, סליחה. כן, אתה אמרת שזה גבורה. אמרתי חסד ונצח. סגול, חיריק. אוקיי. בכל אופן, אז הוא אומר, הנה אם תוכל לכוון בכל שם בשעה שלו, הנה מה טוב ומה נעים. והוא דבר גדול מאוד. רגע, לכוון אותו כל השעה? כל שעה לכוון שם. זה לא בעיה. מה לא בעיה? איך אתה תלך לישון? מה? איך תלך לישון? לא, מה אתה עושה כשאתה מתפלל? מה אתה עושה כשאתה אוכל? אתה צריך כל שעה להיות ערני. הנה, הגיע השעה, עכשיו צריך לעצור הכל לכוון. לא פשוט. במיוחד הזמן של השינה, או אני יודע מה, כל אחד עם העניינים שלו, מה שזה, אבל... זהו, אני אומר, זה לא פשוט, זה לא פשוט. אז תראה מה הוא אומר. ואם אין בך כוח לזה שאתה מוכרח לישון, ואינך יכול לכוון בכל שעה בפרטות, לכן כשתאמר בידך אף כדרוכי, אז תכוון להיות בית צירופים ביחד, הכוללים בית שעות הלילה. בסדר? אז לפני שאתה הולך לישון, אתה מכוון את כל הצירופים של הלילה, וגם מתי שאתה מתעורר, גם כן תכוון את כל הצירופים של הלילה. גם על העתיד, גם על הלילה שעבר. כן? יותר טוב יהיה אם תכוון כשתשכב בשש שעות ראשונות עד חצי הלילה, בקומך בחצות הלילה, אז תכוון בפרטות כל שם בשעה שלו על דרך הנעל. כן? מי שזוכה ללכת לישון בחצי הראשון של הלילה ולקום לחצות, אחר כך מחצות אין לו בעיה, הוא יכול לכוון כל שעה, נכון? מצוין. אפילו אם כיוונת והתבט צירופים קודם השינה וקמת בחצות, אחר כך תוכל לחזור לכוון בפרטות כל צירוף בשעתו. בסדר? אז זה מה שהוא אמרנו. גם על העתיד, גם על השעבר. בסדר? ואז הוא נותן לנו את הצירופים, סדר הצירופים, בסדר? שזה מתחיל מניסן, שזה השמות כפשוטם, עקי הוויה, עקי בחיריק, הוויה בסגול, ועוד פעם, כל אחד, אז יש את העקי, ואז שילוב עקי הוויה, ואז שעה שלישית הוויה, ואז שעה רביעית, שילוב של הוויה ועקי. כן, אז יש לך יחידות של 4 שעות, 4 שעות, 4 שעות. כן, אתה מחלק את ממחד שעות ליחידות של 4, 4. כל אחד מהם זה לפי צירוף אחר, לפי הצירוף של אותו חודש. אז כל חודש הוא מקבל 4 צירופים, 4 כוונות. במשך 4 שעות מכוונים לכל חודש. בסדר? אז יש פה את כל הסדר של הצירופים, בסדר? וזהו. מתי שאתה מסיים את ה-י"ב שעות הראשונות, את הכ"ד שעות הראשונות, אז אתה מכוון יבוק, וכשאתה משלם, אז הם גומר את הכל, אתה מכוון דרך, שזה סג קסה, שמאירים לבן. כן, וגם... מה, סג קסה מאירים לבן? סג קסה מאירים לבן, כן. בסדר, אז... אמרנו בכלל שזה עניין של כל חודש שעות. בואו, תסתכלו. סג קסה אחר 48 שעות. מה? אחרי 48 שעות, אבל בהתחלה אמרנו שזה... זה כוונה כללית לכל החודש, אבל באופן פרטי זה... יש לה נקודה מסוימת שם אחרי הממחת שעות, ששם זה עיקר הכוונה של חודש אלול. ככה יוצא. בסדר? מקובל עליכם? זה לא ארוך. זה לא ארוך בדף, זה ארוך שאתה מכוון את זה. טוב, אז בכל אופן, יש פה צריך עיון גדול לגבי הסדר של הצירופים, כן? כי אנחנו קרא, מה שהוא גמר שם בשער הרחוק הזה, שהוא לא אמר את הסדר של הצירופים. האמת שרציתי לבדוק פעם בכתבי יד של השער הכוונות, אם יש בכתבי יד הקדומים של השער הכוונות, אם זה אותו סדר של הצירופים. יש את כל הצירופים כאילו ב-600 הוויה, כאילו בוראים את זה בייצוגון חצות? יש בזה כמה סדרים. אני לא רוצה עכשיו להיכנס יותר מדי לעומק, אבל תדעו לכם שזה לא פשוט, ניסן כסדרו ראינו.
בסדר, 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 נו, ודאי, אבל אני אומר... נקודת התחלה אולי. בסדר, השאלה זה אחר כך. זה שההוויה כסדרה זה הצירוף הראשון, זה ודאי לכולי אלמה. בסדר, אבל אחר כך, איך זה מתחלף הצירופים? י' ק' ו' ק'. אחר כך מה? י' ק' ק' ו' או י' ו' ק' ק' או וכולי וכולי וכולי. מה סדר החילוף? אז יש בזה כל מיני דעות, גם בשער הכוונות, בעץ חיים, יש בשער השמות בפרק ה', יש שם צירופים שהאריז"ל כתב לשמות של פרק ה', ויש שם הגעה של הלשם, בעל הלשם, שהוא כותב שכל הצירופים פה מוחלפים, וזה הסדר האמיתי. והוא נותן שם טבלה כזאת של איך צריך להיות הסדר החילוף לפי החשבון שלו. אפילו קבלה... בסדר? אפילו להיות מקובל עם לכוון בקבלות פשוטות כזה. אז... אתה לא הראשון, אתה לא הראשון ששואל את השאלה הזאת. יש לי איזה תלמיד שבא לפה בלילה, שאני לומד איתו רמחל, שהוא תמיד, הוא כל פעם שאני אומר לו דברים כאלה, אז הוא אומר, איך יכול להיות מחלוקת בין המקובלים? יש להם רוח הקודש או אין להם רוח הקודש? אז זה צריך להיות, איך יצא פה מחלוקת? אני לא יודע מה שפיר זה מאוד יפה, אני יודע שכל אחד משיג בכל מקרה משורש משמעות. ודאי, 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 זה גם, זה גם, זה התשובה פשוט. יכול להיות 10 שיטות לפחות. נכון, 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 אמת. זה בלי להיכנס לפה. אמת, אמת. יש 60 ריבו, לא 10. 60 ריבו שורשי נשמות. ככה כתוב בשער הגלגולים. טוב, מה אנחנו עושים? אני נמאס לי לחכות לך. טוב. אני אומר בוא נתחיל את הסידור, נמשיך כרגיל ושם יש לי מי. אין מה לעשות. אז נעצור כאן את העניין של אלול, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.